טוב, פה יש לנו רכב עם מנוע דיזל. אוקיי. אנחנו הולכים ועושים לו פה ניקוי יחידת מצערת. מה התופעות של הרכב? התופעות של הרכב הזה, קודם כל זה אישון יתר. אוקיי. סחיבה לקויה. אוקיי. בעל הרכב מתלונן שהרכב לא סוחב בעליות. אוקיי. ובעצם אלה הדברים שאנחנו רוצים לשפר לו, לעשות אותה, לחיות את הרכב מחדש. אוקיי, עכשיו להחזיר אותו לבטולה, מה שנקרא. עכשיו שאלה, כמה קילומטר של האוטו? לאוטו זה יש כ-200,000 קילומטר. אוקיי, עכשיו איזה רכב זה? סן יאנג רודאו. אוקיי, בוא תפרק בבקשה את הזה, בוא נבדוק קודם כל מה התופעות. מה שאנחנו עושים, מוצאים לו את הצינור של היחידה, של היחידה. אוקיי, בוא נסתכל בבקשה, בוא נראה מה קורה פה בפנים. כמובן, בדיזל התופעות הן הרבה יותר אגרסיביות, כי הכמות של הלכלוך שנוצר בדלת היא מסוג אחר לגמרי, ואנחנו משתמשים בחומרים מסוג אחר. מה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו משתמשים בחומר מסוג אחר, אוקיי? זה נקרא BG246, ניקוי מערכת דיזל, אוקיי? 246. שם לב, הפלטה נשבת פנימה. כמו שאתם רואים את הכמות של הפיח שיוצאת מהדיזל, כמובן אנחנו לא יכולים להריח, אבל כל הלכלוך הזה פשוט בתוך המנוע. תתחיל עכשיו, תסגור את הדלתות, עזוב אותך, תחיה קצת, הלכלוך שיצא מתוך האוטו, תשימו לב. זה הלכלוך, תשימו לב, תראו פה מה קורה. כל זה היה בתוך המנוע. כל זה היה בתוך המנוע. טוב, תחבא בבקשה מנוע. יופי, אנחנו סיימנו את התהליך. תסתכל בבקשה את המצערת מבפנים. שים לב מה יצא, זה חלק מהחומר. כל הפיח וכל הכינופת. כן. טוב, תחבר בבקשה. עמודי, בוא נחבר את הצינור פה. מוכרים אחר אותו ישן קודם, נכון? שימו לב, לא יוצא שום משל. טוב, אנחנו סיימנו את התהליך של הטיפול ברכב דיזל הזה. אחרי שניקינו לו את כל המערכת, ועכשיו אנחנו מחכים לתוצאות, אני בטוח שאנחנו נרגיש תוצאות. ראינו את זה כבר במצב של אישון, חוסר אישון לאחר הטיפול, ואת הפידבק נקבל מהנהג, מבעל הרכב עצמו.